אני יוצא לכמה שעות לאיחוד האמירויות הערביות כדי לנחם בשם מדינת ישראל את חברי, הנשיא הנכנס של האמירויות, השייח מוחמד בן זייד, את משפחתו ואת העם האמירותי כולו, על מותו ולכתו של שייח חליפה בן זייד, שהיה נשיאם שנים רבות. במסגרת הביקור אברך כאמור את הנשיא הנכנס של האמירויות ונשיא אבו דאבי, השייח מוחמד בן זייד ידידי, על מינויו. במציאות הגלובלית של מלחמות, אינטרסים וסכסוכים, לחברות יש ערך גדול מאוד, והיא נמדדת גם אולי במיוחד ברגעים של צער וכאב. השותפות בין מדינותינו היא נכס עבורנו ועבור האזור כולו, והיא נבנתה ונבנית על ידי מנהיגים אמיצים ופורצי דרך, שהשייח המנוח היה אחד מהם. מותו של השייח חליפה הוא אבדה גדולה לעמו, ואני מאמין ומקווה שמורשתו, מורשת של שלום, מורשת של ידידות בין העמים באזור, מורשת של קדמה וסגסוג, תביא לפריחה והמשך פיתוח וקדמה ושלום במזרח התיכון.